נגד חולון ראינו את יתרון הגובה המשמעותי שלו, יש לו יתרון כזה גם על רשון טרנר, אבל טרנר עם הרוחב שלו, עם האגרסיביות שלו, יכול לחפות על זה, מה גם שיש לו על ידו את גרנט ואת רסקוט שיעזרו לו. לא, בתמונה שלכם, סל שמשמאל. לא, סל של ימי, זה נכון. אנחנו חושבים קצת עבור מהמצלמות. מה שחשוב הוא שטרנר... זה לא מתאים. זה נמשך, טרנר על הריבאונד. סל ועבירה. כן, אבל טרנר מושך שלושה שחקנים. זה ההבדל כשאליהו על המגרש ולא גרין. קודם גרין הסתדר באחד על אחד, פה גרנט הולך על קספי, פישר בא לעזור, ואליהו לא בא פרו... תמיין עדיין לא זרק הערב, ובטח כדור זה פנימה, יופי של מסירה. כן, ההגנה של מכבי... ארויו, שמונה לזרוק. סימה יפה מאוד של טרנר. ארויו את הדרך והוא נכנס. וגם השחקנים האחרים של מכבי, שכבר לא יודעים מה ארויו, כבר לא פונים על זה שארויו... בטווח רחוק. מדי, אבל טרנר מדי על הסל, חוטף זפטה על היד. היא ידעה לקחת את מה שההגנה נותנת, וכשההגנה חייבת להיפתח אליו, יכול טרנר לשוטט פה באזורים ולקחת ריבאונדים. ועכשיו נכנס מתחת לראש של ברוטו. הכדור הזה בפנים. טענה לעבירה. כדור יפה של רוברטס. יש כאן סל ועבירה, מהלך מצוין של טרנר, הוא מבסוט בעיקר מהשריקה לפאול. כן, אבל תראה, טרנר יוצא למתפרצת, מחזה באמת מהירות עצומה על כל המגרש. היה פה רעיון לא רע של דרק שם שלא הצליח, וכאן טרנר חוצה את המגרש מצוין. כספי היה צריך לתת לו לחלוק. והתחיל בחטיפה הזו. בן שמעון נזדרז, ומהלך יפה מאוד של טרנר. מה, רשון טרנר זה קרדיט לאדי אזולאי, שאימן את אשקלון, הביא אותו, התעקש עליו גם כשטרנר היה פצוע, ומי שנהנה מזה עכשיו זה בלינקו. באמת, פורד יוצא מהכלל לליגה שלנו, נמצא בכל מקום. מול, יופי של מסירה. טרנר כל הדרך. הפתעה ארוכה. רץ שמאל הזורק ימינה הזה, זו זריקה שהוא לא, יש לו בדרך כלל אחוזים סבירים בה, וראית את טרנר, יש לו את ברוטון מולו, הוא לא רואה כלום. אתם יודעים מה, עוד מעט נחזור. נשמע על ידי קספי. טרנר כל הדרך, טרנר מעלה את הכדור, לא מספיק טוב, לוקח לעצמו את הריבאונד, מוציא את זה לברוטון. אגרסיבי האיש הזה. הנה תמיר, בוא נראה בואו. לטרנר. ועכשיו זה טוב. כן, הוא יודע, שמע, פישר, הוא שומע. הנה פישר. בקרב החפירות, פישר לא מצליח. כדור חוזר, טרנר. את לימונד, לימונד מחטיא, והכדור של השחורים להתקפה. אשקלון עם דקה 34 לסיום. טרנר מקבל את הכדור, נעצר בעבירה וסל. שמע, סדרת טעויות של מכבי. קודם כל, הייתה הגנה יוצאת מהכלל על החסימה הראשונה לארויו. הוא מוסר את זה ללימונה דווקא מכל השחקנים. שחקן שהחטיא את 9 השלשות האחרונות של... התקפה הזו קצת מסורבלת מדי. טרנר בחוץ. הוא לא ידע שהוא כזה. לא, הוא ידע שגרין לא יוצא לשמור עליו. כל כך מהיר, הטרנר הזה זה... לאשקלון עם הצבא שלה, ממלא כאן את היציע שמאחורי הסל שלי שמאלנו, אבל אנחנו רוצים לדבר על רשון טרנר ועל המצ'אפ שלו. Really looking forward to playing against Chris. He's really aggressive. He plays hard like the whole 40 minutes. So I'm gonna go out and try to play as hard as I can and hopefully have a good game tonight. It's very big for us. Ramad Gan lost some, so if we win this game, it'll move us to eighth place. So like everybody's coming to the game focused, and this is like a must-win situation for us. מנטרל את אותו, אז זה רעיון לא רע לתקוף אותו מדי פעם אם הוא יודע. טרנר בעצמו מתחליט לתקוף, לא יודע למה. מול הבא חופשי, זריקה לא טובה. ורשון טרנר. שני.
מסתבר שם על סף הצעדים היה טולברט, אורלנד עושה משהו שהוא לא עושה בדרך כלל, וזה חדירה. וטרנר יוצא קדימה למתפרצת. עבירה. קוקייה נותן עוד הזדמנות הפעם לקבוצה שלו, אבל שוב לא מוצאים את הטבעת. בצד השני, טרנר דווקא כן. תשמע, טרנר נרץ יפה את המשחק. כן, אתה יודע, אצלו זה בהחלט יכול לבוא בצורו. טרנר, ריבאונד, עוד אחד חופר. כל כך הרבה כוח. טרנר אופייני. יד שווים. לראות לאשקלון לרוץ למתפרצות. בואו נחזור לשחק, אחרת הם יקלעו 60 עד ההפסקה. פרנקו. יש פה פרוטון ש... היה באופסייד. כן. מתעקש על הזריקה, אסוף! רק הוא יודע, או שגם זה לא. אור איתן, זריקה שהוא בדרך כלל שם. טרנר משאיר לו יופי של כדור להניע. חושב רק סל נחסם שם על ידי אור איתן. טרנר, תחת הסל, שתיים קלות. רואה פתח לסל נחסם שם, יוצא מן הכלל על ידי טרנר. עוד פעם, היית רוצה לראות, ואגב זה גם מה שפרנקו אומר, מהלך, תרגיל, איזה פיק אנד רול בצד, שכתוצאה ממנו נהיית איזו תנועה בהגנה. טולברט, כמו פלורס, נכנס על כל ההגנה, טרנר פשוט מחכה לו שם. מחכה לו ונותן לו את המבט הזה אחרי החסימה על הרצפה. מקבל חסימה מטרנר, לא מצליח להחזיר לו, דרך גרנט, זה כן עובד יפה. פלורס, נחסם שם, נקי אומרים השופטים. אוקיי, אז שמעתם את בלינקו פה, את טרנר. שלומי! שלומי! מקבל את הכדור. כל האמצע. קוט האלה. יופי. יופי של משחק בין שתי גבוהים. ברגע שפיק אנד רול היה מעין חילוף או דאבל אפ, לא החליטו בעצמה מה, אז נשאר. בן שימול, טרנר נאבק שם על מיקום עם קדיר, וקדיר עושה את הפלופ הזה, וזה כבר פעם שנייה במשחק. כן, אבל צריך להזהיר אותו. חילוף בין אוניקווה ואורי יצחקי שהשאיר את אורי יצחקי מול טרנר ובסוף גם בריבאונד ושילמו על זה אבל למזלם סיסה החטיא הנה טרנר מצביע ברגע שאתה נותן לו את הכדור בפנים הוא יודע לחפור יפה טרנר פה זה כניסה מצוינת של עוד יותר מאבק על הריבאונד של רשן טרנר